עכשיו זה רק שנינו בעולם. לאן זה בנות? אנחנו הולכות לראות הצגה. מה את אומרת? תרבותיות. אני רוצה להיות שחקנית. זה החלום שלי. בטח ישימו שמירה רצינית, אז מצמד להוראות, להקשיב רק למה שאני אומר. זאת התחשבות, זה לא חדר משפחה כאן. תעלי את זה באספה, אבל אני כבר אומרת לך שאין סיכוי שיאשרו את זה. אני רוצה לחיות איתך כאן, אבל לא עם כל שאר האנשים. לדעתי צומחת בנעלה שחקנית מאוד מוכשרת. שחקנית? מה זה היה? יש כאלה עכברים? גם נחשים. שתיים, יש... אני אשתפר את הדסה ותראה שהוא מסתכל עליו. זה לא מצחיק. כשנתחתן, יהיה לנו מקום משלנו. כשנתחתן? קבלתי לסטודיו למשחק. את לא שמחה? תפספסי את ההזדמנות הזאת עכשיו, היא לא תחזור על עצמה. זה לא טבעי להתחלק עם כל מה שיש לך, וזה גם לא טבעי לחשוב על אחרים לפני שאתה חושב על עצמך. זאת התקופה שאנחנו חיים. אני לא יכולה להתחייב לחיים כאלה.